תגידו, לאן אנחנו הולכים בכלל? מה זה לאן? מבקרים בפתח תקווה, באתרים ישנים וחדשים. אוף, אני עייפה. אפשר לשבת באיזשהו מקום? איזה קוטרי? היי, מה זה? בואו נלך לשם. תגיד, אורי, מה זה? ייסדנו את הגן הזה. המטרה שלו היא להנציח את הבנים שגרו בשכונה. בו הילדים מסבירים על העיר פתח תקווה ומכינים ברקודים שסורקים אותם בטלפון. גלים, יותר דברים. העיר פתח תקווה כל הזמן מתפתחת ומתחדשת. עכשיו גם אפשר לראות את זה במצגות, כי הרי הכל היום עכשיו בטכנולוגיה. למשל עכשיו עשיתי QR של האתר של פתח תקווה, של האתר של העבודה שאני עשיתי. זה ה-QR של התחנה שלך. של התחנה שלי. מה שבעצם אנחנו סיכמנו אחרי עבודת ה-QR, אחרי עבודת השילוט העירוני, שפתאום הילדים אמרו שהם מכירים את פתח תקווה הרבה יותר טוב. הם פתאום מבינים למה העיר כל כך מיוחדת. את החוויה הזאת הם כתבו גם במצגות שלנו וגם ב-QR, בתחנות, שפתאום הם למדו דברים חדשים. אספתי בהתחלה מידע מכל מיני מקורות מידע על אצטדיון המושבה בעיר, והלכתי סבך ודודך נספו בשואה כשהיו במחנה טרייזנשטט. במחנה הייתה ליגת ספורט בשם ליגת ערבים, שהיוותה סוג של התמודדות של יהודים שהיו בשואה. הספורט גרם ליהודים במחנה לשכוח מהסבל הנורא של השואה. מה שאמרתם זה בדיוק מסכם את המטרה שלשמה